כוכבי הרוק המתים לבמה. יש פה להקה חיה שמנגנת במשך כל הזמן הזה. יש שם המון רפרנסים לכוכבים הכי גדולים, מי שמכיר את הדמויות האלה הולך לעוף. לא הכרתי אף אחד מהזומבים, אבל נהניתי בטירוף. הסתרת סימנים, הזרקה, קורבונים, הרמת ישבנים, שאיפה סימנים. סיפור אותנטי יפה של אמא ובת. ואולי אתה מבוגר מספיק להיות אבא שלי. אבל אף אחד לא מושלם. זה היה פשוט וואו. מלא דמויות מגניבות ותלבושות סופר יפות. אי אפשר פשוט לתאר את זה במילים, אתם חייבים לראות את זה.